ያለው ቢኖር ያመስግን ስብሐት ብለናል ደስ ብሎን ይመስገን ጌታ ይክበር ዓለም ያሳየን ፍቅር ליל הסיג שהוא מציין את עליית, בשבילי הוא מציין את עליית יהודי אתיופיה. כשאני הייתי ילדה לא ידעתי שיש יהודים באתיופיה, כמו שיהודי אתיופיה לא ידעו שאני קיימת. אנחנו במדרשה כאן, במדרשה כולה, מלמדות את כולם, את הבנות, להיות גאות בהורים שלהם. ההורים שלהם שמסרו את עצמם, גידלו אותם עד כה. אנחנו מלמדים אותם מה זה ערך משפחה. מה זה הורים. והם גאות בכך. ואני בטוח גם שההורים גאים בילדות האלה. שירות לא מתכוונת לוותר. אני מאמינה שיש משהו בשנה, שנתיים האלה, שנותנים חזרה לחברה ולמדינה. הקטע הוא נראה לי, אני רוצה לעשות שירות צבאי, קרבי. על איזה עתיד את מדברת? איזה עתיד יש לנו אם אנחנו לא נצא ונגן על המדינה שלנו? איך אפשר להחזיר טובה על העבר בלי שאנחנו נצא ונהיה שם גם? על איזה עבר את מדברת? של העלייה. הזכות לעלות לארץ הקודש, זה לא הכל בלי העזרה של הצבא ושל המדינה. אבל עזבי את זה, יפעת שמה שאני מתכננת להתגייס. היא נוסעה לגרום לי לרדת מזה. אני לא יודעת פעם הראשונה שאני אחזור הביתה על מדים, איזה הרגשה מטורפת. אני יודעת שאני תורמת את המקסימום שלי. מה שך? שם גם תהיה לי הזדמנות להכיר אנשים ששונים ממני מכל כך הרבה בחינות, לבחון את הגבולות שלי, ליישם באמת את מה שחשוב לי. בצבא? צבא? מה זה ככה? היא רוצה להיות כמו וונט? כמו גבר? מדהים, נשק. איך היא תצחת ככה? תצטרי לה לעבור את זה בשם. רק שתהיה בריאה. גם אני לא הבנתי למה היא רוצה לעשות את זה לעצמה. מה אכפת לי? מן הגבל. זה ג'וקים שיש לילדים היום בראש. אני אומרת לך, עוד קוד. באתיופיה זה לא היה ככה. באתיופיה דברים היו בחוץ, היו עובדים, להביא פרנסה הביתה, נשים היו עוזרות, עם תינוק נמצאות. מה רק ככה? האנשים, הרוקט, תיזהרי זאתי, שלא תשפיע גם על בת שלך. איך אני מדברת? חלקי גם ילדה טובה, נעטרף כילדה טובה. היא יודעת שהיא צריכה להישאר בבית ולעזור. וככה זה היה מסודר. מה רע? אני באתיופיה חרשתי, קצרתי, זרקתי, סחבתי מים מהבר עכו עם תינוק על הגב שלי, עכו בשביל הבית, בשביל ינבת. אני אומר את הזכות אותו. כן. פרזידנט ג'ו ביידן. כן. גימית? כן. צודקת. מסכנים? לא. הבן שלך עושה בעיות. תרגעת כל זה, הצד שלך. יעזור שגידם. הצד שלך. אני בסדר. אני טובה. רק הצד שלך. אמא. מה? לא משנה, עזבי. לא, מה קרה לי? מה קרה? סתם, רציתי לשתף אותך, החלטתי מה אני עושה שנה הבאה. את עושה פה בבית ספר? לא אמא. בכללית? לא אמא. ליד פתה? זה בסדר, מה שבא לך? לא אמא, אני החלטתי שאני עושה שירות צבאי. צבא? אני שמעתי נכון? כן אמא, אני החלטתי וחשבתי על זה והחלטתי שזה מאוד חשוב ללכת ולתרום למדינה. אני לא הבנתי, למה רק אני צועקת? אבא תגידי להם? למה רק אני צועקת?
ספר, מי אמר לך שלא? כן? כן, אז למה המורה התקשרה אליי? לא היה הרבה מה לעשות היום. לא היה הרבה מה לעשות, לא. איש אתה מג'ינו גמות? מה זה הריח הזה? את חושבת סיגריות? שם, סיפרתי לאמא שאני מתגייסת. שין, מבין שהמכות שלי בישלו אותך טוב. וואי, פעם אחת תהיה רציני. הנה, אני רציני. מה אמא אמרה? מה את יכולה להגיד? פוצצה במילים עדינות. תראו מה ציפית מאמא בקטע הזה? שתבין אותי לפחות? לפעמים את מה זה סתומה? באמת חשבת שאמא תבין? מה קרה לילדה שלי? את זוכרת את חבר טוב שלי מהבסיס? הוא נפצע. נפצע? אתיופי לא? מה? מה זה משנה לך אם הוא אתיופי או לא? מה זה משנה לך אם הוא אתיופי או לא? אני שאלתי בגלל שעם אתיופיה אנחנו יכולים לעזור ללכת לבית שלו. את יכולה ללכת לבית של מישהו שהוא גם לא אתיופי. זה לא משנה. למה היא שאלה את זה? למה שאלת את זה? זה לא משנה ילדה שלי. אבל את יודעת אולי אם זה אתיופיה אנחנו מבינים שפה שלה. אמא, לא צריך לדבר, מספיק מבט חם. אבל איך נדבר, איך נלך? אמא, זה בנאדם שראיתי כל ההכשרה שלי. אבל מה נעשה? יש הבדלי תרבויות. אנחנו אם זה היה אתיופי, היינו הולכים אולי להביא לו אינג'רה. אולי זו משפחה רחוקה. אנחנו לא יודעים. מה, אני לא מבינה, זה מה שצריך כדי להרגיש כאב של אחרים וחלק מהמדינה הזאת? אנחנו מתפללות על כל חייל וחייל. על כולם אנחנו מתפללים ילדה שלי. אבל מה נעשה? אנחנו לא מבינים שפה. ואם אני הייתי נפצעת? שנייה, בסדר, זאת קל. את יודעת? כן. לא, דברים מהר, אני צריך לרוץ. כן, שומע? תקשיב רגע, נפצעתי. אני בסורוקה, חדר 406. תבואו אתה ואבא, אבל אל תספרו לאמא, טוב? את יודעת? וואי, ליז'ה. אמא, אני בסדר, תירגעי. אני בסדר, אמא. אני רק שברתי רגל. אני צריכה לשחרר אותך. אמא, אני בסדר? באתיופיה, בדרך לסודן. הלכנו עם שני ילדים קטנים. אני אמא שלהם. לא הצלחתי לשמור עליהם. הם לא שרדו. איך לא הצלחתי לשמור עליהם? אני אמא שלהם. אלוהים הביא לי בארץ 2 הוא הביא לי. תמורה 2. אתם יודעים מה השמות שלכם אומרים? את זה תקווה. ואתה מתוקו. אתה תחליף למה שנעלם לי. תראי, גם עליך אני לא מצליחה לשמור. גם עליכם אני לא מצליחה לשמור. זה שלי. לא אכפת לכם בכלל. לא אכפת לכם מהמסורת, אני לא מצליחה להעביר לכם את המסורת. אמא, זה כבר לא נכון. אמא, זה לא נכון, את לא מבינה? אתם לא מבינים? אתם חושבים שאתם מאבדים אותי. שאתם מאבדים אותנו. אבל אתם לא מבינים? ההתעקשות שלי להתגייס זה בזכותכם. סיפור עלייה שלכם תמיד היווה מקור השראה בשבילי. אתם תמיד הייתם מקור השראה בשבילי. תמיד הסתכלתי עליכם וראיתי כמה אתם חזקים, כמה אתם אמיצים, כמה אמונה יש בכם, כמה מסירות לירושלים. אתם תמיד הייתם המורה דרך שלי. אתם תמיד תהיו המנהיגים שלי. אני הולכת בדרככם. אני הולכת להיות שותפה בחלום של אבות אבותיי. וזה שווה כל מחיר.